La shul khan it kabdi kolat sevet letzidi hamapit ala tzavar ve'et liber kanti sadi יש מנות הראשונות ומבחר של אחרונות ומובן שיש באמצע תבשילים טובים בשפע הכלים כאן רוקדים כיאה לצרפתים הבישול אצלנו לא עניין צדדי כאן בתפריט רשום הכל הרבה מלא אכול אורחת כבודה התכבדי יש צלי וקציצה, פשטידה ואומצה הסופלה כמעט מוכן והוא יוגש בבוא הזמן אם עצוב לך לבד, בטח תחייכי מיד לא יהיו לך שום תלונות כשתתאמי את המנות להקת צלחות, תספק את הבדיחות זה הכל בטעם טוב ומשובח עכשיו נרים כוסית לכבוד מה שעשית והתכבדי בבקשה וקראי לי ידידי התכבדי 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 בלי שירות כל פעם המשרת חייב בלי טעם הוא אומלל אם אין לו כלל מי לשרת תן לה מנוחה אותם ימים שלא ישובו מה? ורק נותרו מהם געגועים שנים כמעט נרכבנו באפס מעשה ישבנו בלי תרגול גם כישרון כבר לא יועיל שעות על שעות רק התבטלנו אך פתאום מאז שבת זה השתנה בבת אחת יש אורחים וכולנו מתברכים הכל מוכן על השולחן המפיות והכלים לסיום היא תשתה בוודאי קנקן של תה הספלים כבר מרקדים אני ארתח על העדים ואז הם זול לתוך הסתכלו כאן יש לכלוך הרצפו כי יחס טוב לא נעניק מהר כי לא נספיק רוצה עד להמתיק אז התכבדי התכבדי כי אורחת התכבדי